אני לא יודע איך זה קרה, אבל יש לי פרצוף כזה של אחד שעובד בכל מקום. אני לא יודע. הייתי עם אשתי עכשיו, הלכנו לרצה לעשות צמות. ישבתי בתור, אחי, לא מדבר איתך, אני עומד או משהו. ישבתי בתור בין האנשים, בא אליי מישהו אומר לי, תגיד כמה זה קרה לעשות? אני לא עובד כאן, מה אתה רוצה ממני? אני אפילו לא עומד, מה אתה רוצה ממני? אפילו פה, לפני ההופעה, אני שאלתי, כמה זה וודקה רדבול? איך אני? אני לא ברמן, אני לא בתוך הבר, אני לא עובד כאן, תעזוב אותי. הייתי בחנות בגדים, רציתי לקנות איזה משהו. בא אליי מישהו, זיהה אותי מהסטנדאפ, אז אני אומר, בני מלכה! אתה סטנדאפיסט, אתה גדול, הצחקת אותי, תודה גבר. תגיד, החולצות פה, יש אותם בבית יום. אני לא עובד כאן, יא כלב. הוא אומר לי, מה אתה מקרה יותר? אני לא עובד כאן. הוא אומר לי, נקרא למנהל. בעל אומר לו, הוא לא עובד כאן, כי אם הוא עובד כאן, המחסן היה מסודר, נכון? מה, אתם השתגעתם פה לגמרי, אני לא עובד כאן. הוא אומר לי, תקבל את הבגדים, אני לא מקבל את הבגדים. קבל, אני לא מקבל, גבר. קיצור, פיטר אותי. פיטרו אותי, אני לא עובד, אני יושב בחוץ, כולי מבואס. למה אני מבואס? בא לאחד העובדים, שואל אותי מה קרה, ואני אומר, המנהל פיטר אותי ואני גם לא עובד כאן. הוא אומר לי, מי זה? אני אומר לו, זה. הוא אומר לי, זה? הוא גם לא עובד כאן. פיטר אותי מישהו סתם. הייתי שלשום בסופר, אמרתי, אני אקנה משהו, ונכנסתי לסופר, אני רוצה לקנות משהו. והתחרטתי, לא בא לי לקנות, לא רוצה. עכשיו אני צריך לצאת מהסופר. ועכשיו, מעכשיו, עד שאני אצא מהסופר, אני מרגיש כאילו אני גנב. לא יודע למה. אז אני מתחיל ללכת ואני צריך לשחק אותה לא גנב, אני... עכשיו איך אני יכול לשחק אותה לא גנב? אני לא גנב, אני לא יכול לשחק אותה משהו שאני כבר לא. אז אמרתי, בוא נדע אחד, מני, תתאפס על עצמך, אתה בן אדם מבוגר. שתחרר, די, אתה לא גנב, שתחרר, עשיתי ככה, שתחרר. קיבלתי פירמידה של קרומפלקס ועשיתי. אמרתי, טוב, אני אצא מפה מהר, שלא חשבו שאני אידיוט וגנב. דרכתי על מסטיק, מכירים שנדבק לך מסטיק כזה וזה? דרכתי על החולצה עם זמזם, יצאתי החוצה, צפצפתי, טיט-טיט-טיט-טיט-טיט! אנשים צועקים, היי, גנב, גנב! אז מי שאמר, הוא לא גנב, הוא עובד כאן. אמרתי, אני לא עובד כאן, אני גנב. עדיף שיחשבו שאני גנב ולא יחשבו שאני עובד שם. סיימתי פה הופעה שבוע שעבר, הלכתי עם אשתי לים, יהודית. אני נכנס למים, תקשיבו אותם, היא שמרה על הדברים, שמרה על הדברים. מישהו בא, גנב לי את הג'ינס עם הפלאפון בפנים. עכשיו, היא לא ראתה אותו, היא ישבה, אני לא יודע, הוא זה, ואז הוא גנב, ואז היא פתאום כן ראה אותו. היא אומרת, גנבו לך את הג'ינס, גנבו לך את הג'ינס, מישהו גנב לך את הג'ינס. אז אמרתי לה, איך הוא נראה? היא אומרת לי, כחול כזה עם קרעים. שתיים בלילה, אני שם מחפש את הג'ינס עם תחתונים, הולך בחוף. שואל אנשים, אנשים חושבים שאני סוטה, תגיד, ראית אולי את הג'ינס שלי? ראית מישהו עם ג'ינס כאילו? הגעתי הביתה, הגנב, העלה תמונות בלילה של הים, לאינסטגרם שלי. תראה איזה חצוף הזה, מחר בבוקר הולך למשטרה. אחר אני הולך למשטרה, קמתי בבוקר, עלו לי 2,000 עוקבים. יום אחרי, אני בלי טלפון, אתה לא מבין איזה תסכול, אני הולך... אין לי ווייז, אני כל כך נחרב לי ווייז, לא ידעתי איך לחזור הביתה, פיזרתי פירורי לחם, שאני יודע איך לחזור הביתה. הלכתי ברחוב, שאלתי אנשים, סלח לי, איפה זה אבן גבירול? כמו פעם. איפה זה קפולסקי? כל מיני דברים של פעם. הייתי צריך את חבר שלי, לא ידעתי מה לעשות, הוא בבית, הוא לא בבית, הוא יענה, הוא לא יודעת מה. עליו אמרתי, אני אלך אליו, איזה ישן זה ללכת למישהו בלי להודיע. עמדתי מחוץ לבית, צעקתי לו, יוחל! יוחל! הבאה שלו פותחת החלון, מי זה? זה אני, מני, הבן של טינה. מה אני אגיד לה? היא אומרת לי, מני, הוא כתב לי עכשיו שהלכת איתו לים, באינסטגרם, כתב שהלכת איתו לים. לא אני, זה הגנב! אחרי שנייה יוחאי מגיע מאחורי עם תחתונים, אל תשאל מה קרה. אל תדאג, מחר יהיה לך 2,000 עוקבים. זהו. הזמינו אותי ליום הולדת. די, לא בא לי, לא אוהב את זה כבר, די, חלאס. לא בא לי ללכת לדברים האלה, די, מיציתי את זה. די, הייתי בהרבה ימי הולדת. לא רוצה. עכשיו, אני בן אדם מרצה, אני מאוד אוהב לרצות אנשים. די מעפה להיות מרצה, זה לעשות רצון שהוא לא שלך, לא משנה. בקיצור, עליתי במדרגות שם, אמרתי לבוא מאוחר, אולי ייגמר. אני עולה במדרגות אחד בלילה, ואני מצפה שאני אפתח את הדלת, והם כולם אוספים כזה את הזה, ואני אגיד, אוי, שיט, נגמר.
רק רציתי להגיד מזל טוב, ואני אלף, וזהו, וזה מה שזה. אני פותח את הדלת, איזה נגמר, קריוקי, כולם שמחים שם. לא יודעתי מה לעשות. גם קריוקי, מכירים שהווליום לא גבוה מדי, שהשקלים לא מזמינים משטרה, הכל בול. הלכתי לשירותים, הזמנתי להם משטרה. מי ידע שזה אני? אחרי שנייה הגיע שוטר, אני פותח את הדלת, אומר, יואו, שוטר, וואי, חבר'ה, בא לפוצץ את המסיבה, הוא בא לפוצץ. חבר'ה, יאללה, כולם הביתה. השוטר אמר, לא, אני רק אחד השכנים מתלונן, רק באתי להגיד לכם, להנמיך. ואני הולך. ואני אומר, טוב מאוד, טוב מאוד, שזה, זה, קצת מוזיקה, קצת סמים, מה קרה? אז הוא אמר, כן, הרחתי את הג'וינט, ואני מעלים עין ואני הולך, והלך.